זהו. אז הסיפור מתחיל כשהמייסד ודובי לב הלכו במוזיאון של המייסד. תגידו בלב, מה אם נעשה כאן תצוגה של התכשיטים שלי? אני חושב שזה רעיון מעולים. טוב, אז בוא נעשה כזאת. מני, מני! כן! מני, אני רוצה שנעשה תצוגה, אתה תגבה את הכסף כי אתה נולדת במוזיאון, יהיה לך כאן, אוקיי? אוקיי! טוב, תיקח מהם כסף. היי, שמעת על התצוגה החדשה? כן, בואי לך, קח כסף. היא משלמת עליי. קח כסף. בסדר. טוב, כולם לבוא. אז, פה זה תיבת התכשיטים שלי. התיבה היפהפייה שלי. תסתכלו עליה, תגעו בה, אל תקחו כלום. בוא נלך. ואז דובי בית הגנב הגיע. אני לא מאמין שאיחרתי לזה. וואף! מה זה? דובי ראה הכל ורצה הכל. אף אחד לא כאן, אני אקח לי את זה, אני אשאיר, אני אקנה לי כל מה שבא לי. נשים כאן שני שקל. כמה שוקולדים שלא ישארו בלי כלום. יום למחרת המייסד הגיע. לא! מישהו גנב לי את התיבה! קדימה, אני מתקשר למני. אוקיי. תגידי, המייסד יכול לפתוח את הוונטילטור או את המזגן? באמת חייג. מני, מני, ראית פה מישהו עובר? אולי גנב? זה הפסיק. ממשיך. מני, ראית כאן אולי איזה גנב? במקרה לוקח לי את התיבה. אני כאן, אחי. טוב. ראית כאן גנב? נמחו לי את התיבה! לא ראיתי. לא. שוקולד. אוף, אני אוכל רק נמלים. טוב, לך מפה, אתה לא עוזר לי. אוקיי. מי יכול לקחת לי את התיבה? זה נעל! הנעל הזאת מתאימה רק למישהו אחד. או שאני צריך לומר דובי אחד. דובי בית. אני אלך לקרוא לו. דובי בית, בוא אליי. עכשיו! אוי ביי בולי. אוקיי, לי יש שאלה אליך. כן, המייסד. מה הנעל שלך עושה פה? איזה נעל, אדוני. הנעל, הרגע הייתה פה. הנעל, הנה. הנעל! אוי, אני שכחתי אותה כאן. יפה!
אפ-אפ-אפ! אתה גנבת לי את התיבה! אני לא גנבתי לך את התיבה! אתה גנבת לי את התיבה! אני לא גנבתי לך את התיבה! דובי בית! ממתי? הקקי שלך הוא גומיות! אני אוכל גומיות, אתה רואה? יש לי כאן גומיה. זאת לא גומיה כזאת, דובי בית. אני יודע שגנבת אותם. טוב, טוב, גנבתי, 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 אני גנב, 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 גנב. תקראו לסוהר! כן, אדוני! קח אותו לבית הכלא! לא, לא, רק לא בית, כלא! כעבור שנתיים וחצי. תעצור את זה.